היום אני מציג לכם משחקים שיכניסו לכם הרבה עניין. המשחקים האלה מתאימים מגיל 6. אני מאוד ממליץ על המשחקים האלה. משחקים שבו אנחנו צריכים להיות זריזים, זריזות עיניים וידיים, הבחנה, כדי לראות ולהצליח את המשחק הזה. ויש פה כאן הרבה תחרותיות, דבר שילדים מאוד מאוד אוהבים. ואני עשיתי את המשחקים האלה לילדים בכיתות שלי שאני מלמד. וזה היה הצלחה גדולה. הסדרה הזאת נקראת 321 GO. יש לנו את המשחק מנה בהזמנה, שבו נצטרך להכין מנות. המשחק להיט בכל כיתה שהגעתי אליהם, רק רצו לשחק את זה. המשחק מתאים לחמישה שחקנים, עד חמישה שחקנים, ושיחקו אותו הרבה יותר, כי כולם רצו לעשות את המנות מדליק, מהיר וכיף. אוקיי? הכנת המשחק, מפזרים את כל הרכיבים על השולחן ככה פתוחים, את כל המנות סגורים כאן בערימה, וגם יש שלוש דרכים לשחק את המשחק. דרך הראשונה, מחלקים מנות לכל מנה לכל אחד, אומרים 3-4, פותחים, וצריך מהר להרכיב את המנה. הראשון שמרכיב את המנה אומר שהוא סיים, ואנחנו בודקים אם הוא בסדר. אם הוא אחלה, אז סיימתי. הוא קיבל נקודה. אוקיי, אוקיי, היא סיימה. אז השאר השחקנים מעבירים את זה לתחתית, היא מקבלת את הקלף נקודה ומחזירה את הכל. הדרך השנייה לשחק את זה היא בלי הפסקה. כל שחקן מקבל מנה, ברגע שהוא מסיים הוא עובר למנה הבאה, עד שנגמרים הרכיבים. אנחנו משאירים כמובן את הרכיבים ליד אותה מנה, ואנחנו עוברים למנה הבאה בלי להחזיר את הרכיבים. ברגע שיגמרו הרכיבים וחסר לנו משהו, אומרים עצור. ברגע שמישהו יגיד עצור, אנחנו בודקים שכל הדברים שהוא עשה בסדר, מי שעשה הכי הרבה מנות, הוא המנצח. עצור. אוקיי, חסר. מיונז. את עשית הכי הרבה מנות, ניצחת. והדרך השלישית, אנחנו נחלק את המנות למנה הראשונה, מנה עיקרית וכינוח. אוקיי, ופשוט אנחנו נתחיל לעבוד. כל אחד ייקח מנה ממנה הראשונה. אוקיי, יש כאן מלא מרקים, חציל, כל מיני דברים מעניינים. אוקיי, אז כל אחד ייקח קלף מהמנה הראשונה ויתחיל לעבוד עליו. ברגע שסיימנו, אנחנו חוזרים את המצרכים חזרה ועוברים למנה העיקרית. אחרי המנה העיקרית עוברים לכינוח. אוקיי, ככה ממשיכים עד שהקלפים נגמרים. על כל קלף שאנחנו נסיים נקבל נקודה, ועל כל סט של ארוחה מלאה, זאת אומרת מנה ראשונה, מנה עיקרית וכינוח, נקבל עוד נקודה. זאת אומרת על כל סט כזה נקבל 4 נקודות. מי שיהיה לו הכי הרבה נקודות, מנצח. זה המשחק מנה בהזמנה. מצוין, כיף. וואו, אני לא ראיתי כזה התלהבות של ילדים שמשחקים את זה, ורק רצו עוד ושיחקו את זה המון משתתפים. מאוד מומלץ. אל תשכחו לעשות לייק לסרטון, להירשם לערוץ ולהכיר עוד משחקים כאלה מדהימים. תהנו.